גלי צהל, שלום, אני שחר וזה עדן, ויאללה חדשות. בני זוג בשנות ה-20 לחיים ירשמו ב-12 מעשי שוד בסניפי בנק ודואר באזור המרכז. כתבתנו מציינת כי לאחר כל מקרה שוד נהגו בני הזוג להעביר מסרונים אחד לשנייה ביניהם, אחלי בהצלחה והכל בסדר, תודו בום. אני חושב שזה אמת, נכון. זה אמיתי? תודו בום! מבוכה לישראל בתחרות הכלבים העולמית. הכלבה הישראלית לולה סיימה את התחרות במקום האחרון עם ניקוד של 0 נקודות. זאת לאחר שקבעו השופטים, לולה היא הכלבה הכי... לולה היא הכלבה הכי מכוערת ביותר שראינו אי פעם. היינו אפילו אומרים שהיא צ'חנבוטה. זה שקר. זה שקר, מי אומר צ'חנבוטה? זה שקר? נשיא מלאווי לזארוס צ'קראוקה. צערי אמא של ידה משטרה מקומית בחשד שהחזיק בביתו מעל ל-500 קופי סנאי והותיר אותם ללא מזון מים במשך שבוע. כשיצא למשלחת דיפלומטית ברוסיה, פרקליטות מלאווי הגישה כתב אישום בגין 500 מקרי התעללות בבעלי חיים נגד הנשיא, ומשפטו צפוי להיפתח בשבוע הבא. נכון מאוד. ואני, זה גם נכון. זה נכון? זה לא נכון? יו, אלם שוק. הפגנה מעט שונה בנוף התל אביבי, אלפי אנשים אישרו הגעה להפגנת תמיכה ברוס גלר, הדמות הפיקטיבית מהסדרה מסיכה פריינס חברים, וזאת בשל הטענה כי דמותו לא בגדה בדמותה של רייצ'ל, מכיוון שהם היו בהפסקה. אני הייתי שם, זה נכון. באמת? זה נכון. זה נכון? אני גם הייתי שם. מה שקורה, יש לי דעה. איזה אנשים משעממים. משטרת ישראל הקימה הבוקר... מתחמה על שן, על, על השן וסה בפריצה הרסית. האזרחים שחזו בפשע מתבקשים להגיע למתחם הקרוב אליו, איזה מושלם, ולדווח עליו. במידה והמידע יתגלה כמהמן, עסקו המדווחים בשוברי קנייה לרשת המשביר צריכה שקר וכזב. שקר, שקר, שקר. בני הזוג תושבי חדרה בגיל ה-80 לחיים נעצרו בחשד להפרת הסדר הציבורי. זאת לאחר שעובדי אורך התלוננו שהם רקדו סלסה טוב מדי לגילם. משהו פה לא מסתדר. מעצרם של שני החשודים הוא ארך. שקר. אמת. שקר. אבל אתם רוקדים סלסה מדהים. ולסיום, הזדקרות בשחקים. צוות של חיל הים האמריקני קורקה לאחר שצייר תמונה ענקית של פין בעזרת פליטת מנוע סילון. התקרית התרחשה מעל שמי מדינת וושינגטון ביום חמישי, כאשר מטוס קרב מסוג F-18 צייר את הקישוט הסחרי בשמי המדינה. אמיתי לגמרי. זה לא יכול להיות אמיתי. יש, יש. משעמם להם בצבא, אז עושים... עשו? שם אמיתי? אמיתי? זה לא מה שקורה עכשיו. אמיתי. קרה, קרה. יא גרל. שקורה עכשיו. מי שבא לי.